שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני. וואו. מה זה? שמוכן? וואו. אני מצויר, איזה יופי. אח שלי, יש לך כיוון ב-50? מה אמרת? אם באלת, שחית עם קרישים. רגע, איפה אני? אתה בעולם האנימציה, פה הכל אפשרי. גל אנימטור. מה, זה גם אנימציה. איגואנה. רגע, מי אתה בעצם? אתה לא רציני, רואי, זה אבוש קרירוש. כן, שלום, אני אבא קריר, אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי, תחביב נחמד. כן, אבא קריר. רגע, למה הוא פה? מה, שכחת? מפלצת הסרטונים עושה טרור, ורק הוא יכול להציל את המצב. מה? למה רק הוא? בשביל שנוכל לעשות את הסרטון משותף, אז ככה עלו לו צפיות, הסרטון עם הכי הרבה צפיות. נבו! מה? המיועד פה. מי, יונתן מגליס? לא טיפשון, אבא קריר. שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים. די! אז מה אני צריך לעשות בעצם? עזוב את החבורה של הסתומים האלה. לאבא קריר נשפך בטעות קריסטל מנטה למקלדת של המחשב בזמן שהסרטון עם הכי הרבה צפיות עלה ליוטיוב. ולאט לאט הוא הפך למפלצת ענקית בעולם האנימציה, שלבינתיים משמידה את העולם שלנו, ורק אבא קריר יכול להשמיד אותה. איפה השירותים? שאלה יותר טובה, איפה המפלצת? לידך, איך לא שמת לב? אוי לא! איך אבא קריר ינצח את המפלצת? אל תדאג, אני אומן קונג פו. איזיקו, שומן, הוי יש! אבא קריר הציל את העולם! ראית איך הראיתי לו? יש לי חגורה קפואה בקונג פו. רגע, אז מה עכשיו? עכשיו אנחנו צריכים להעביר מסר חשוב, כי אנחנו בסוף הסרטון. נכון, ייכנסו לסרטון עם הכי הרבה צפיות, ותעזרו להפוך אותו לסרטון עם הכי הרבה צפיות. כן, באמת ייכנסו, זה כאילו, למה נראה לכם שעשינו סרטון אנימציה להשקיע כולנו פריים בפריים, מה? נראה לי שעברנו להם את המסר, תעשה קאט, רואי. טוב. הצטרפו למהפכה! תעזרו לנו להפוך סרטון בשם הסרטון עם הכי הרבה צפיות לסרטון עם הכי הרבה צפיות. צפו ושתפו. כנסו פה לסרטון שמופיע על גבי המסך ותצפו בו עד הסוף ואז תשתפו. יאה!